סליחה ממש, תודה רבה. גורם לכולם להזיע כמו סבתא שלך עם חם צוואר. אבא בא, סבא בא, אריה מכפר סבא בא. הזמן חבא ועד רבה, בוא ניקח את זה לשלב הבא. אממה, מה נשמה? אני לא מסוגל להפסיק לרשום. אז הוא מחכה ללילה, תופס כלשון ולא חותך לישון. ואין ספק שרבידי כבר לא כתמול שלשום, אבל רעב לעשות בלגן כאילו זה אלבום ראשון. היי, זה שוב אני, מה שלום כולם? ומה השתנה פה מאז שהלכתי? מה, היפו בעברית זה מיינסטרים עכשיו? ואפילו אני הצלחתי, צלחתי כנרת? אוקיי, הבנתם את הסרט? סבבה. רציתם, קיבלתם, קדימה. בוא ונרים את העסק למעלה! נרים את זה למעלה! ניקח אותם למעלה! היום נעוף למעלה! שחזרתי לסורי, ילד סתום, ים הפרזות וחיסורים, אלק פאקינג מיינסטרים. רוב המיינסטרים יצורים ומוצרים שנוצרים מתוך המיט של הפאקינג זבל. מה, לא ככה? פתח תקוואים יורים מילים כמו נשקים מקוצרים. נכשלתי בלשון, אבל איזה יופי של דקדוק ויצורים, אה? וואלה מרשים. עולם הולך ונעלם כמו חולם חסר, עזוב לספור חמה חסר, עדיף תתפוס חמה חסר. זה נס פח השמן, זה לא רמז, פשוטו כמשמעו, מעביר את הניצוצות, מפיל פצצות על אמת. צדקתם, זאת מחשבה שברא מציאות. שכחתם שאני וטונה הופענו בתמונה מול 15 איש בדיוק? טוב, אם שכחתם אז שכחתם, זה לגיטימי. מה שכן, הילד כבר לא ילד, והילד כבר לא אנונימי. בלי מי, לי מיותרות, בלי כותרות, בלי הכתרות. אז מה נשאר? רק להמשיך לשבור תקרות ולהרים אתכם למעלה.